זה לא מובן מאליו בשבילי להיות חופשי להיות מי שאני, ליצור בעצמי את חוויית אימון הכושר גופני שלי. ולכן כדי לחזק את עצמי, וכדי שאני אוכל להגיע למצב שאני חופשי להיות מי שאני, וליצור את חוויית אימון הכושר גופני שמתאימה לי, יצרתי לעצמי מספר משפטי מפתח שאני כל הזמן חוזר עליהם, והם עוזרים לי להסיר את המכשול מהחופש להיות פשוט אני וליצור את אימון הכושר גופני שלי. אז מה הם משפטי המפתח שלי? היממה היא חוויה אינטימית מרגשת, נעימה ומהנה. אני קם בבוקר, מביט על עצמי מול המראה ואומר לעצמי, הנני. אני מרגיש במרכז, בוחר, יוצר, מתמסר, לחוויית יצירת מפגש חברות אימון כושר גופני, שאני בעצמי יצרתי. אני חווה מפגש חברות אינטימי שמכיל זמן איכות, שירות לעצמי ולמי שנמצא איתי, מגע קשוב ואוהב לעצמי ולמי שמתאמן ביחד איתי, מתנות, הענקת מתנות וקבלת מתנות, והענקה וקבלת מילות פרגון והערכה, שגורם לי תחושת שייכות וקרבה, חוויה אינטימית, רגשית, המתבטאת בהבעת המשפט, אני אוהב אותך, אני אוהבת אותך, אני אוהב את עצמי כמו שאני. אני מביט את עצמי מול המראה ופשוט לא אומר לעצמי, הנני.